שלום לכולם, ברוכים הבאים ל-LP החי, הראשון הישראלי. אני לא יודע אם זה באמת הראשון שנעשה בישראל בלייב, אבל למיטב ידיעתי זה כן. טוב, אז היי, ברוכים הבאים, אנחנו הולכים לשחק במשחק הידוע לשמצה, סוניק 06. המשחק יצא ב-2006, כפי שבטח ניחשתם, והוא נועד לחגוג את יום הולדת ה-15 של המותג. והוא נגיד שזה יום הולדת שהרוב יעדיפו לשכוח. מסיבות שאם אתם בתחום, אתם בוודאי יודעים. אז כן, סוניק 06, אין כל כך מה להגיד שנאמר כבר בעבר, אבל חשבתי שזה דבר טוב להתחיל איתו, זה משחק שיש הרבה מה להגיד עליו, בתור מעריץ וכל זה. אז כן, מסך הפתיחה. וכפי שאתם בוודאי שמים לב, אני משחק בגרסת הפלייסטיישן 3, אין לי אקסבוקס, אני לא הטיפוס של אקסבוקס, אז כן. אני יודע שהגרסה הזו נחשב נחותה יותר, אבל זה טוב. אז כרגע אנחנו יכולים לשחק רק עם סוניק. יש לי את ה-DLC של הטימה טקמיגו, אבל את זה לא נראה בקרוב. לפחות לא שאני יודע, אבל כרגע סצנת הפתיחה. עכשיו אני הולך לשתוק רוב הזמן בקאצינס, אז אלא אם כן יש לי משהו חשוב להעיר, אז בינתיים. We give thanks for the blessed friends. May we always continue to have peace. Son of Soliana, guide and watch over us with your eternal light. ופייל בעיצוב מחדש של דמות. אגמן נראה נורא ביום במשחק הזה כדי לנסות לעשות אותו ריאליסטי, ועוד מעט תראו למה ההחלטה הזו טיפשית ואחרית. והריאליסטיות עפה מהחלון. תהנו מעבד הסיוט של סוניק כל עוד אתם יכולים, חברים, זה הפעם היחידה במשחק שנראה אותו עושה את זה. Thank you.
אוקיי, עכשיו שהצנה נגמרה, מי שיכול להגיד לי, מי שיכול להגיד לי על שאלה אחת. זה נראה לכם כמו המשחק של סוניק הכיפות בהתחלה. אני חשבתי בהתחלה שזה משהו מפאנל פנטזי או משהו, אבל לא. ניסיון עלוב לעשות את סוניק ריאליסטי, שכפי שנראה בהמשך ובעוד פעם רבות, לא מצליח. לצערנו יש לנו עוד משחק שלם לפני שהוא מסתיים. טוב, אני אתן לו 10 דקות של ההתחלה, ואחרי זה אני אתחיל לרוץ. טוב, אז תקציר עלילה עד כה. דוקטור אגמן חטף את הנסיכה אליס של העיר סוליאנה. כי נגמרו לסג הרעיונות שהם צריכים להעתיק ממריו. כפי שאתם בטח יודעים, הבנתם, ואתם תראו בהמשך, אני לא המעריץ הכי גדול של הסיפור במשחק הזה. וזה מסך הטעינה, תתרגלו גם אליו. למה אתה צריך מידע? תרוץ אחרי המניאק. אז כן, זה ההאבורד. אנחנו נהיה בו הרבה מאוד זמן. אנחנו נהיה פה די הרבה זמן במשחק. הוא אפור, חסר חיים ודי שומם. ומולנו נמצא ידידנו הוותיק, כן, מסך טעינה, אתם תראו הרבה כאלה, תתרגלו. אני לא הולך להגיב על המשפט הזה. ואני מניח שעכשיו זה זמן טוב להעלות את העובדה שזה המשחק הראשי השני שזה שמשתמש בקאסט של 4Kids. מאז שהם השתלטו, מאז שהם מחליפים את הקאסט המקורי. ג'ייסון גריפית מדובב את סוניק, ונכון, המשחק הזה עושה עבודה נוראית. אני לא הולך לשקר, אני שונא את ה... זה, הוא השתפר במשחקים האחרונים יותר שלו, אבל אני שונא אותו במשחק הזה. כנ"ל לגבי אמי פלנט, שמדובבת את טיילס, היא גם כן נשמעת נורא. מייק פולוק אגמן מעולה, כמו תמיד, אבל... זה. עכשיו, הנה משהו אחד שהרבה מכירים מהמשחק, משימות המשנה. ישנם כמה שאתם חייבים לעשות, כמו זאת שאנחנו הולכים לעשות כרגע, ויש כמה שהם סתם שם בשביל להוסיף לאורך חיים. אבל בינינו, אנחנו הולכים לעשות רק את אלה שחיוניות להמשך העלילה, והנה הדבר הכי מעצבן במשימות האלה. דיברנו עם הבחור, יש מסך טעינה. עכשיו הוא מסביר לכם את מה לעשות במשימה, ויש עוד מסך טעינה כדי להגיע למשימה עצמה. למה יש מסך טעינה, למה...
ולא, אני יודע שאולי הבאתי תירוץ שזה היה צריך להיות משחק השקה או משהו, אבל לא, זה לא תירוץ. וכן, מסתבר שהמפתחים החליטו לקחת ממריו את העלילה, בואו ניקח מסופרמן 64 את הטבעות. Well, there's no time to waste. אגב, אני חייב להגיד, למרות שאולי כבר יצא לי לגעת בזה, אני לא אוהב את הכיוון הריאליסטי שהמשחק הזה לוקח. כל בני האדם כעיקרון ריאליסטים, וסוניק וכל השאר נראים כמו כאילו החבובות קפצו לביקור. כאילו פתאום הקמאות מהמשחקי כדורגל קפצו כזה, איי, אנחנו בהפסקה. אז כן, סיימנו את המשימה, ובמשימות צד, המטרה כעיקרון היא להרוויח כסף כדי לקנות איתו יכולות. בנוגע, אתם מקבלים כסף בהתאם ל... ניקוד שלכם, הנה עכשיו קיבלתי S, שזה הכי גבוה, התווסו 1,000 טבעות לבנק שלי. וכן, אנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים את הכסף הזה בשביל לקנות את הדבר הראשון, את היכולת הראשונה במשחק שאנחנו חייבים אותה כדי להתקדם, והיא ה-Light Dash. מי ששיחק במשחקים הקודמים בטח יודע על מה אני מדבר. ואתם גם תראו בעוד שנייה. אוקיי, אז קיבלנו את הליידש, ועכשיו אנחנו יכולים להיכנס אל השלב הראשון במשחק. עכשיו אני כבר מזהיר, הליידש לא תמיד עובד. אז התנצלו אותי אם הוא לא עובד כרגע. טוב, הוא חצי עבד. ואל השלב הראשון.